עכשיו קצת על הבטחות של פוליטיקאים. הרפורמה בתחבורה הציבורית, כמובן שיצא לדרך בכל תרועה רמה, קוצצה היום כמעט בחצי. למרות זאת, במסיבת עיתונאים שערכו ראש הממשלה ושר התחבורה, הם הדגישו את חשיבותה של התוכנית המקוצצת. שר האוצר, אגב, שמשרדו אמור לממן את התוכנית הגרנדיוזית, לא השתתף בחגיגה התקשורתית. כתבתה של אילן דנש. אני חושב שהרישות של הארץ ברשת תחבורה ארצית, זה הרעיון הראשון והמכונן של מה שאנחנו עושים כאן. לדבר הזה יש שתי השלכות מיידיות, השלכה חברתית והשלכה כלכלית. ראש הממשלה בנימין נתניהו ושר התחבורה ישראל כץ הציגו היום את הרפורמה המקוצצת לקידום מערך הרכבות והכבישים של ישראל, בעיקר בפריפריה. העלות של הרפורמה תעמוד על 27.5 מיליארד שקלים, במקום 53 מיליארד שקלים. התוכנית הזאת היא חוסכת. יש כאן חיסכון ניכר בעלויות שנובעות מהפקקים, מבזבוז ימי עבודה, מנפגעים רבים. התוכנית הזאת היא משפרת כמתווה גם את נושא הבטיחות בדרכים. קיצוץ התוכנית נובע מהתנגדות מאחורי הקלעים של משרד האוצר לתוכנית הראשונית, ומלחץ לצמצם אותה כדי שתקציב המדינה לא ישועבד לתוכניות שעלולות להתארך למשך שנים ארוכות. אבל במסיבת העיתונאים ראש הממשלה ושר התחבורה העדיפו להתייחס לעניין באלגנטיות דיפלומטית. אני חושב ששר האוצר היה מעורב אינטימית עד הבוקר אפילו. אנחנו כל הזמן מדברים איתו. התוכנית שהוצגה היום שמה דגש על פרויקטים לטווחים קצרים ובינוניים, והוסרו ממנה שורה של פרויקטים מרכזיים, כמו קו הרכבת לאילת, קו הרכבת מלוד לחדרה ומשם לאפולה, וכן הערכת כביש 6 לכיוון דרום. היעד של התוכנית הזאת זה להביא בתוך תקופה של, הייתי אומר, 20 השנים הבאות, למצב, או 15 השנים הבאות, למצב שלפחות 45%, 50% מהאוכלוסייה יגורו בגליל ובנגב. ומה כן יהיה בתוכנית? חשמול חלק מנתיבי הרכבות המרכזיים בעלות של 8.2 מיליארד שקלים. עלות סלילת מסילת העמק וסלילת מסילה מאקו לכרמיאל יעמדו על כ-6 מיליארד שקלים. כביש חוצי ישראל יוארך בשני קטעים בצפון בעלות של 2.5 מיליארד שקלים. בעשור הזה ובעשור הבא, מדינת ישראל תהיה מרושתת בכבישים מהירים וברכבות, ואני חושב שזה בשורה לכל אזרחי ישראל. התוכנית שהוצגה היום, אם תתממש, עשויה לקרב בתוך כמה שנים בין המרכז לפריפריה, לפתח כלכלית את הנגב והגליל, וכן לחסוך הרבה שעות פקקים ותאונות בכבישים לא בטיחותיים. אבל לאור פרויקטים אחרים שתקועים משך שנים, כמו הרכבת המהירה לירושלים או הרכבת הקלה בעיר הבירה, היום המשק לא לגמרי אופטימי באשר לגורלה של התוכנית הזו.